שלום, השתתפתי בתחרות של eBay בפייסבוק וזכיתי בזה. אז בואו נראה במה זכיתי. אתה רואה איזה מגניב זה עטוב ב-eBay. הוא מגניב. טוב, אז יש כאן... רגע. זהו. זה חמוד של eBay. מגניב. אני אפתח את זה עוד רגע. קלמר של eBay בצבע ירוק. מגניב, ספוגי כזה. דפים. מטריה, נפתח אותה גם עוד מעט. מחברת של eBay עם הצבעים שלהם, נעליים. יפה, אהבתי את הרעיון. וכתוב eBay, מגניב. טוב. את של eBay. איזה מגניב, איזה שקלמר. מחברת ואת. יפה. ויש תיק כזה של eBay שאני אפתח אותו גם. וזהו זה. טוב. איזה מגניב, אפשר לשים את זה בקלמר. ואת זה גם, לזכור את זה עם המחברת, ויש כאן תיק של eBay. מגניב, אהבתי את זה. טוב. עכשיו נפתח את זה. יש פה נייר טישו רגיל, קופסה עם ניירות ומטריה. נפתח אותה. פתחתי את המטריה ועל המטריה גם כתוב eBay. זה מגניב, וזה צבע כסף כזה. יפה. עכשיו אני מרגישה שאני עובדת ב-eBay. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ ותעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!